שמעת שאלות? שאלה מוזרה, אבל התשובות לא מוזרות. כשאני שירתתי בצבא בחוץ לארץ, בצה"ל, במוסד, עסקתי במדעים ועוד, האם באותם המקומות רואים את אור הגאולה הולך ומופיע? טוב, אז מן הרחוק אל הקרוב. בצבא, בחוץ לארץ, אין אור הגאולה מופיע. אם כי זה יכול להיות הכנה. היהודים גויסו לצבא הרוסי בכוח. הרוסיפיקציה של הצאר ניקולאי הרשע, לא להתבלבל, היו שני צאר ניקולאי, שניהם רשעים, כולם רשעים. אחד בדורות האלה, אחד לפני הרבה זמן. פעם הרב קוק חלם, התעורר בבוקר בזוועה. בחלום הרגתי את הצאר ניקולאי. ובבוקר הודיעו שהוא מת. אז כדי להפוך את היהודים לגויים, לרוסים, צבא. אז חפץ חיים, אז היהודים רצו לחתוך אצבע. אז אי אפשר לשרת. אמר חפץ חיים, אסור. לפי הלכה, אדם אסור לו לחבול בעצמו, משנה בבא קמא. וגם, עוד מעט יהיה לנו מדינה, נצטרך לצבא. ובאמת, הפלמ"ח היה מורכב הרבה מאוד מחיילים אמיצים שלמדו צבא בצבא הרוסי. במלחמת העולם השנייה היו גם שלמדו בצבא האנגלי. בצבאות האויב למדו, האויב, העמים, למדו איך להיות חיילים בצה"ל. הרי אפשר להקים צבא, יש מלחמת העולם השנייה, מיליון יהודים שירתו בצבאות השונים של בעלות הברית. טוב, זה ודאי מצווה. הרי זה מלחמה נגד היטלר. אבא של אשתי, הוא היה אנגלי, באנגליה לא היה שירות חובה. עודדו להתגייס, אבל לא היה חובה. אבל אמא של אשתי אמרה לו, זה מלחמה נגד היטלר, אתה חייב להתגייס. אז הוא התגייס. אז זה ודאי, מלחמת העולם השנייה היא מלחמה נגד היטלר. גם הקוזאקים רצחו יהודים בפולניה. אז יהודים התגייסו בצבא הפולני ולחמו יחד עם הפולנים נגד הקוזאקים. הצלת יהודים. אבל באופן כללי, האם יש תועלת להתמסר לבניינן של מדינות אחרות? זה מה שעשה יוסף, שתרם רבות למצרים. אבל הוא אף פעם לא אומר, הנה, תרמתי למצרים. הוא אומר, זה כדי להציל אתכם. כל זה סדר הנהגה האלוקית כדי להציל אתכם במזון ולהכין לכם נחיתה רכה בגלות מצרים. אבל בשביל אחר כך,
נעשו רעים, רשעים, אבל בהתחלה, לא. ואין היה, הוא דן בזה לגבי מלאכה, מלאכה, מלאכה. הגמרא אומרת, מניין למתת מלאכות, רמז, כתוב, למתת פעמים מלאכה בתורה. אבל יש פעמים ששנו במחלוקת, ואחד מהם זה יוסף שבא לעשות את מלאכתו. מחלוקת. זאת אומרת, כשיוסף עושה מלאכתו במצרים, האם זה אילוץ, הוא חייב, נו מה נעשה? או שיש לזה ערך לבניינו של עולם, ספק. יהודים טובים, ישרים, צדיקים, תורמים בעולם, לצבא, למדע, זה באמת מועיל. או זה סתם לבטלה. הגמרא לא מכריע בזה, לפי אין היה. אילוץ, ודאי יש אילוץ. זה הכנסת אורחים. העמים האלה מארחים אותך, אז אתה גם חייב לתרום. אתה לא יכול להיות כפוי טובה, להיות טפיל. זה משהו אחר, צריך להיות ישר. שילמו לך, גידלו אותך, תרמו לך, זה מחזיר. זה דבר הגיוני. אבל האם יש לזה ערך מוסרי רוחני של צמיחת הגאולה גם? קשה מאוד לומר. ומה במדעים? האם אור הגאולה צומח במדעים? בספר כל התור הוא אומר, מביא את הזוהר בשנת תר, כלומר, תש, תר, שלפני... תר, 180 שנה. התפתחון שערי חוכמה. שערי חוכמה דלעילא, שערי חוכמה דלתתא. שערי חוכמה דלעילא, זה עומק האמונה, דברים עמוקים, ויפתחו בסברתם לאומה כולה. זה לא הנושא. ושערי דחוכמתא למטה, לתתא, מדעים. באמת, במאה השמונים האחרונות, המדעים פרצו קדימה בעוצמה אדירה בכל העולם. האם יש לזה איזה ערך מוסרי? האם יש לזה קשר לגאולה? לכאורה, התפתחון, שערים, קשור לגאולה. זה גם דבר מורכב. המדעים יכולים להביא שתי תועלות. תועלת מעשית, התפתחות הטכניקה, שעוזרת הרבה למין האנושי. חשמל, כל מיני דברים. מיכון, החקלאות, אז יש יותר מה לאכול. בארצות שיש מיכון חקלאי כמו ארצות הברית, מייצרים תוצרת חקלאית, לא יודע כמה, פי מאה, מאשר בארצות עניות באפריקה, שאדם עובד ביד. מייצרים אוכל. תועלת מעשית. ואת? תועלת מחשבית. אדם לומד מדעים, זה מפתח את החשיבה. ופיתוח החשיבה יכול לעזור גם להבנת דברים מופשטים רוחניים. כמבואר, ברמב״ם בשמונה פרקים בפרק החמישי, הכל לשם שמיים. שם שמיים הכוונה דבר שהוא חול, אבל אפשר להשתמש בו לקודש. וגם בספר מאמרי הראייה, אגדות רבה בר בר חנה, בא אבז. ראו אבז,
אבז רומז לחוכמת החול. יש שם ביקורת על עם ישראל שלא עוסקים באבז בגלל שתי הסיבות האלה. הגויים משתמשים בטכניקה דווקא לאו דווקא לטוב, גם לרע. פיתוח, נשק, קטלני בעולם, שאי אפשר לתאר. רצח המוני, נורא ויום. וגם במובן הרוחני, האינטרנט. איזה דבר נורא ויום. זה אי אפשר לתאר. אדם, חזל, הוא מספרים, קנה לבן שלו חנות בסמים ברחוב הפרוצות, ובסוף תפס אותו בעבירה וכעס עליו ואמר החכם, נו מה חשבת? עכשיו, ילד קטן, יש לו בכיס את בית הזונות הכי גדול שאי פעם הומצא בהיסטוריה. 50% מהילדים מגיל כיתה א', 100% מגיל כיתה ה'. זה אי אפשר לתאר את הדבר הזה. 70-80% מהילדים מסתכלים תועבות פורנוגרפיה. זה אי אפשר להבין את זה. וזה המציאה הטכנולוגיה. טכנולוגיה זה ניטרלי, זה להט החרב המתהפכת, תלוי אם זה מלווה ביראת שמיים או לא. אם אנחנו היינו עוסקים בטכנולוגיה והיה לנו מונופול ומחליטים מה עושים מה לא עושים, היינו מפתחים לטובה ולברכה. ואותו דבר, המדע הוא יכול לעזור להבין דברים מופשטים. אבל גם זה להט החרב. אפשר מתוך מדע להגיע לכפירה. והכל מוסבר, אין אלוהים. אפשר מתוך כפירה, מתוך מדע, להגיע, להעמיק את האמונה בשם. זה כמו כל דבר של חול. יש מסבירים חול מלשון לחול. הרב שמשון פליארש, שאלה מה יחול על החול? כי החול, הוא אומר, הוא חלול. שאלה מה שמים בפנים? ואתה יכול לגרום שהחול יחולה. החול חולה כי הוא חלול, מה יחול על החול? זה שיטת הזה, ניתוח המילים ידועה של הרב שמשון רפאל הירש. לנתח את השורשים על פי רעיונות מופשטים, קוראים לזה אטימולוגיה ספקולטיבית. אם כן, שאלה מה עושים עם המדע. אז יש גם במאמרי הראייה, מאמר תום ומדע. אתה לא תצליח לעצור את המדע. השאלה אם לעצור את המדע, לא לעצור, היא שאלת שווא. המדע רץ קדימה. אלא אתה צריך להגדיל את התום. את התמימות. אז אנשים ישתמשו במדע לטובה. אבל אם המדע הוא מתקדם לרעה, עדיף היה שלא יתקדם. מה נעשה? היה אחד המציא ארכבוזה. ארכבוזה זה קשת התלת רגל נמתחת על ידי קפיץ, שזה מוסיף לעוצמה את הדיוק. אמר האפיפיור עשו, הוא לא נגד מלחמות, אבל לא להגזים, לא להגזים. היה מהנדס צרפתי, המציא הצמדת 8 רובים, ואפשר להפעיל אמנואלה, כלומר אבי הנשק האוטומטי. המלך לואי 16 חתך לו את הראש. הוא בעד מלחמות, אבל חבר'ה, לא להגזים. איפה אנחנו היום?
אם ככה, יוצא שכרו בהפסדו, חבל. או מה שהבאנו דוגמה, הסלולרי, האינטרנט, מביא הרבה ברכות האינטרנט. אבל מביא הרבה חורבן, יותר חורבן מברכה. אז עדיף שלא יהיה. אבל לא שואלים אותך. זה נכון. לכן, צריך להוסיף. טוב. אז יכול להיות, ודאי, שהתפתחות המדע, זה עוזר. שיבת ציון, בזכות האוניות, בזכות הרכבות, בזכות המטוסים, בזכות הטכנולוגיה, בנינו את הארץ. בלי זה, היה יותר קשה. יכול להיות. וכן, ודאי התקדמות המדע, זה דבר טוב מאוד. השאלה היא תמיד, מי משתמש בזה? איך משתמש בזה? העם הכי מדעי בעולם, זה היה הגרמנים. וחשבו באמריקה שהם על סף להמציא פצצה גרעינית במלחמת העולם השנייה. ונכנסו ללחץ אטומי, הפעם זה באמת לחץ אטומי. להיות הראשונים. בסוף התברר שהם היו רחוקים. כי לא היה להם מרחב שקט כמו באמריקה לפתח. ובשביל זה צריך מה שנקרא מים כבדים, נגיד בסקנדינביה, ובתחנות המים, תחנות חשמל, אז יש שם נוצרים מים כבדים, אבל המחתרות היו מפוצצים את הכל. לא נתנו לגרמנים לעבוד. אבל אם היה להם פצצה גרעינית, אוי ובוי, מה היה קורה? בטכניון החליטו ללמד בגרמנית. כי זה השפה המדעית. גרמנית. בעברית. מעברית. זה היה נראה מצחיק, מצחיק בעברית. כאילו מישהו היום יגיד, נלמד מדעים ביידיש, איזה בדיחה. או בלדינו, או בארמית. כי ארמית זה מתאים ללימודי חול. מהי בעית מהי אלקטרונה? דה אלקטרונה פוזיטיבה. והסטודנטים שבתו והפסידו שנות לימודים. ובסוף ההנהלה נכנעה ולמדו בעברית. בדקתי, היום לומדים שם בעברית, וזה בסדר. יוצאים אנשי מדע טובים על אף השפה. אבל תראו מה הגרמנים עשו. עם המדע. איזה דברים נוראים. כי חסר מצפון. השאלה השלישית, המוסד וצהל. פה הגאולה זורח. מוסד, אותו דבר. מוסד, שבק, צהל, משטרה, משטר הגבול, משמר הגבול, חברות שמירה, אותו דבר. כוחות הביטחון. אין הבדל, חייל, שוטר. אפשר אפילו להוסיף מכבי אש, שנקראים היום לוחמי אש. אמנם לא לוחמים נגד אויבים, אלא נגד האש. אבל אם הם לא ילחמו נגד האש, מחר המחבלים הערבים שורפים לך את כל המדינה. מה, זה בעיה לזרוק פה גפרור, שם גפרור? אפשר גם לצרף את לוחמי האש. בסדר, זה גם יש שם משטר, משמעת צבאית מסודרת, זה לא... כל כוחות הביטחון למיניהם, זה גם מצווה, כי צריך להציל יהודים, צריך להציל את הארץ, וזה גם שייך לגאולה. גאולה, מדינה, צבא, ברור, זה חלק מהגאולה. התחלת דגאולה,
נלחמות. הצבא שלנו זה הגאולה. סיפר לי מישהו, זל, הוא היה צעיר איטלקי, פשיסט. היו הרבה יהודים טובים שהיו פשיסטים בהתחלה, כי הם ראו בזה אידאל להילחם נגד הקומוניזם. אחרי שהפשיזם נעשה נאצי, כמובן עזבו את הפשיזם, והוא עבר להונגריה, אבל היה תקיף, כי היה פשיסט. היה הולך מכות עם הגויים ברחוב, וזה באנטישמים. אחרי המלחמה הוא עלה לארץ עם אבא שלו. אמר לו אבא שלו, אתה רואה? חייל יהודי עם נשק, עם כיפה, הגיע משיח. גם בלי כיפה הגיע משיח. עם כיפה עוד יותר הגיע משיח. ברור שצה"ל, המוסד, כל כוחות הביטחון למיניהם, יש גם בתוך הצבא מוסד, איך זה נקרא? אמן. נכון, אמן. מוסד פרטי, בסדר. כל זה, אור הגאולה זורח. לא צריך בשביל זה להיות חכם גדול, רק צריך לא להיות עיוור. יש גם עיוורים. ומי עיוור? עבד השם. ישעיהו מ"ב. ומי עיוור? משולם. הוא שלם, אבל הוא עיוור. הוציא עם עיוור, ועיניים יש. אז יש אחד, הוא עיוור. הוא לא רואה. אבל לא צריך להיות מדרגה הגבוהה, זה דברים פשוטים, אבל יש עיוורים, מה נעשה? עיוורים, פסחים, חרשים, וכולו, מה נעשה? שם זה ברור, זה גלוי. הדברים, המדע מושך לכאן ולכאן. זה פתגם של הפילוסופים ההומניסטיים שאוהבים את המין האנושי. מדע בלי מצפון זה חורבן הנשמה. מצפון מוסרי, כל מדע. אחד אמר לי, שייך לדירקטוריון של אוניברסיטת בר אילן. אמרו, אנחנו מוגדרים כאוניברסיטה דתית. אז צריך להוסיף משהו, יהדות, לאוניברסיטה. מה אתם מציעים? אמר ראש החוג לכימיה, אני מציע שבסוף כל שיעור הפרופסור יגיד שורה אחת, משפט אחד, מה שלמדנו היום, איך אפשר להשתמש בו לעבודת השם. אמר ראש החוג למחשבה יהודית, לא, פה זה לא ישיבה, פה זה אוניברסיטה. עכשיו, בזכותו הבנתי מה זה ישיבה. כל מה שלומדים בישיבה זה להשתמש לעבודת השם. אבל אוניברסיטה זה חייב להיות אובייקטיבי, בלי לנקוט עמדה, בלי התגייסות, engagement, זה אובייקטיבי. ודאי שאנחנו לא אובייקטיביים, ודאי אנחנו מגויסים. אנחנו מגויסים לעבודת השם ולעבודת עם ישראל, נו ברור. אנחנו לא אובייקטיביים. לפחות אנחנו יודעים שאנחנו לא אובייקטיביים. זה ודאי שבשביל זה אנחנו לא אובייקטיביים. כן, מי רצה לשאול? הוא רצה לשאול. כן. ואיזה שטויות. יכול להיות שאדם שיש לו, שמסתובב בעולם הרחב, טוב שידע אנגלית. בסדר, אבל זה לא הכרחי. היה תלמיד ישיבה, שאל את רבו, ללמוד אנגלית? בשביל מה?
ככה, מה שאני יודע, תורה אוכל להסביר ליהודים מאמריקה. יש לך מה להסביר? לא. נו. אז עקרונית זה יכול להיות. אבל ברוך השם, יש פה חצי מיליון, אולי מיליון יהודים שבאים מאמריקה, מאנגליה, יודעים אנגלית טוב מאוד, משוודיה, מכל מיני ארצות, יודעים אנגלית. אין צורך ללמוד. אומנם הרב קוק אמר לילדה שלו במכתב, לבר מצווה, יום הולדת לילדה, יעל אסתר. היא הילדה שנפלה במדרגות, שעברה את המפרקת ומתה הילדה. כדאי ללמוד שפה חיה, כדאי ללמוד אנגלית. יכול להועיל וכן הלאה. בסדר, אבל רבינו הרב ציודה לא תמך בזה. אמרו לו, אי אפשר. אם בישיבה לצעירים לא ילמדו אנגלית, ההורים לא ישלחו. טוב, נו, שילמדו אנגלית, אבל לא בישיבה לצעירים, אלא ב... בניין ממול, כדי שידעו שזה לא חלק. בקיצור, אין בזה תועלת. מה, זה חילול השם? מה, אני אלמד בו בשפה זרה? צריך ללמוד בעברית. אדם יצטרך אנגלית בשביל המקצוע, ילמד אנגלית. יש הורים אומרים, אנחנו שנינו אמריקאים, נדבר בבית אנגלית? לא. אבל ממילא הוא ידע עברית. לא, זה לא השפה שלנו. השפה שלנו טבעית, חודש עברית. הוא צריך לדעת אנגלית, שילמד. אבל לא, לא שפה המדוברת. איך הוא ידבר עם הסבתא יותר אנגלית? ילמד. אבל לא שזה יהיה השפה שלנו. עברי, דבר, עברית. ככה היה פתגם של הלוחמים בעד השפה העברית. בהתחלה לא ידעו עברית בארץ. אשכנזים דיברו יידיש, ספרדים דיברו יהודית-ערבית, משהו כזה. נפגשו יחד, לא הבינו כלום אחד את השני, ביישוב הישן. אז דיברו בלית ברירה בעברית. עברית משובשת לחלוטין, קטסטרופה עולמית. אבל זו השפה היחידה. עכשיו, ברוך השם, שפה זורמת, שפה טובה, ולא, מי צריך אנגלית, כן. זה מה שאמרתי קודם. כי אפשר להשתמש בזה לרעה. אמרתי עצם הדבר הוא טוב, אבל אפשר להשתמש בזה לרעה. ולכן, כל התקדמות מדעית, אם זה היה תלוי בנו, היינו מצמידים אותה להתקדמות מוסרית. אם זה היה, זה לא תלוי בנו, אמרנו מה, לא שואלים אותנו. אבל זה היה תלוי בנו, היינו מצמידים אותה להתקדמות מוסרית. היינו נותנים, לא יודע מה, אינטרנט, רק לאדם מוסרי וקדוש, לא לכל אדם, שלא ישתמש בו לרע, אם זה היה תלוי בנו. אבל זה לא תלוי. אז זה מביא הרבה חורבן. זה מה שאמרנו קודם. אבל בשביל הדבר כשעצמו הוא טוב, אבל משתמשים בו לרעה, גם לטובה, גם לרעה. מה נעשה? ודאי שלא. פרופסור אליצור, שלימד בבר אילן, היה יהודי ירא שמיים, לימד תנ"ך, הוא אמר, אנחנו פה מלמדים תנ"ך מתוך אמונה וזה וזה. מי שזה לא מוצא חן בעיניו, שילמד באוניברסיטה אחרת. פה זה אוניברסיטה דתית, נקודה דופק על השולחן. להבדיל בין קודש לטומאה,
לנוצרים. יש הרבה אוניברסיטאות בעולם. והם מלמדים שם, הם לא מלמדים כפירה. והם אוניברסיטאות טובות מבחינה מדעית. אז אם היינו מקימים אוניברסיטה, היינו מלמדים את כל המקצועות בקדושה וטהרה. והאם בסוף שיעור כימיה היינו אומרים אפשר להשתמש לעבודת השם? אני לא יודע אם כן או לא. אבל ודאי לא היו מלמדים כפירה. זה מה שאני אומר. ללמדו הקודש. אפשר ללמוד חומש בכפירה, תנ"ך בכפירה, מחשבת ישראל בכפירה, הכל אפשר ללמוד בכפירה. לימודי חול. מתמטיקה, לא חייבים לומר, לפני כל שיעור, לשם... פעם הייתה בדיחה. מה ההבדל בין אוניברסיטת בר אילן לאוניברסיטת ירושלים? 2 + 2 = 4. 2 + 2 בעזרת השם שווה 4. אבל לא חייבים כל פעם לכתוב בעזרת השם, בעזרת השם, ולכתוב בסייעתא דשמיא למעלה מכל דף. לא יודע מי המציא בסייעתא דשמיא. חשבו שאסור, אם כותבים בית ה', אסור לזרוק לפח. אפשר לזרוק לפח, כי זה לא שם השם, זה ראשי תיבות, אז כתבו בסד. מה זה בסד? בסד זה ימין, בסד שמאל ובאמצע. זה נקרא בסד. טוב, לא... האדם מוצר ללמוד מדעים, משם שמיים. אבל גם אם אדם לומד מדעים כדי להתפרנס, גם זה מצווה להתפרנס. כן. כן, בוודאי. התיקונו של עולם יבוא על ידי הברכה שמעתי שמצותיים, אתם את ארציכם, ועל ידי התפתחות הטכנולוגיה שמביאה, גם היום מביאה הרבה ברכה למין האנושי, אבל גם כללה, אמרנו, מתהפך. אבל ודאי שכל התקדמות מדעית כשלעצמה היא טובה, אבל כל דבר טוב אפשר להשתמש לרע. גם לימוד תורה, זכה, שם חיים, לא זכה, שם מוות. אדם יכול ללמוד תורה, לומר סברות הפוכות, להרוס תורה ומצוות. טוב, עד כאן היום.